וברוכים הבאים לשעשועון, זה דווקא כן היה בבינגו שלי. אני אציג את המתחרות שלנו. סיוון קוטיק. מרצה, מנחת משחקי תפקידים, משחקת, מחפשת קבוצה להצטרף אליה, ומומחית לאפוקליפסות טכנולוגיה. מעיין רוגל. סופרת, עורכת המתח של הוצאת שתיים, ומומחית לאפוקליפסיות כלליות. דניאלה קרני הראל. מרצה, מפתחת תוכנה, ואחראית לבעלי חיים שיבואו להשמיד אותנו. ואנחנו נתחיל... ואני קרן לנצמן. דוקטור קרן לנצמן, רופאה, אימא וסופרת בסדר חשובים משתנה. בועז ניצח. ולכן אנחנו נתחיל עם שלוש זה מים. את. ובואי נבחר לך, כיוון שאת מתמחת באפוקליפסות כלליות, בואי נבחר לך קטגוריית מזון ותזונה. מזון ותזונה בכמה? תן לי מזון ותזונה ב-500, נתחיל חזק. בבקשה. ונגביר. אז ספרי לנו מה היה על אפוקליפסת גוג ומה גוגו של מישמיש. ובכן. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל מישהו כאן עשה פעם משרוקית מגוגו של מישמיש? אוקיי, כשלוקחים את הגוגו ומשפשפים אותו על אספלט, כן? אנחנו לא מתוחכמים פה, ואז מוציאים מהבפנימה את הגרין, נשאר כזה, יש בו חור, ואז שורקים. השריקה הזאת, חברים, השריקה הזאת, עניין מסוכן מאוד, השריקה הזאת תפגע, אוקיי? תוצאה של עודף גוגויים של מישמישים, שימוש בגוגויים בצורה לא מבוקרת ופגיעה גלובלית ביכולת השמיעה של בני אדם, כל השמיעה שלנו, כולנו, תרד. אנחנו נהיה הרבה פחות רגישים לקולות, במיוחד קולות בפיצ'ים גבוהים, בווליום גבוה ובכלל. אנחנו מדברים על עולם שלהם שמתחרש בגלל גוגויים, אוקיי? אני חושבת שזה יגמור אותם. נשמע לי איום ונורא. היזהרו מגוגויים. לטובת הירושלמים אנחנו דיברנו על אג'ויים. דניאלה. כן, בועז. קרן. בשבילי חלל. בשבילי חלל? בשבילי חלל. בשבילי חלל. אז יאללה, גם 500. אז דניאלה, את תספרי לנו למה זה שהירח הוא באמת ביצה של דרקון יהרוג אותנו. ובכן. אוקיי, בואו נתחיל בזה שכשאנחנו נגלה, ואנחנו נגלה שהירח הוא ביצה של דרקון, אז קודם כל תהיה את הפאניקה הסטנדרטית, כן? כאילו, אנשים נלחצים, פושטים על סופרים, בלה בלה בלה. יהיה לנו מחסור עולמי בבגדים חסיני אש. אני כבר מזהירה אתכם, תצטיידו מראש. תקום קאט של סוגדי דרקון הירח, אוקיי? יציעו לו את העזרה שלהם בלהשתלט על העולם. יאשימו את נאסא בסיכון חיות בר בסכנת הכחדה, כל הדברים האלה. עכשיו, מה שבאמת בעייתי זה כשהדרקון נבקע מהביצה סוף סוף, שאמור לקרות כאילו any minute now, כאן עניין של ימים לדעתי. וקודם כל, השברים של הביצה התרסקו אל כדור הארץ כמובן, ופשוט יחריבו בניינים כמו, אתם יודעים, האסטרואידים הסטנדרטיים שלנו. כמובן. עכשיו, ברגע שלא יהיה ירח, אז מה שיקרה זה בעיות בגאות ובשפל, שמובילים לשיטפונות, שמובילים להרס של ערים, כל הערי חוף יהרסו.
יהיה לנו בעיה באקוסיסטם, כי הרבה מהשרשרת המזון בנויה על מים רדודים, וברגע שהחיות של המים הרדודים ייכחדו כי השיטפונות, אז שאר האקוסיסטם יידרדר אחריהם, כמובן, ואנחנו נשאר בלי שום דבר לאכול, בלי גאות ושפל, ובלי ערים. וזהו, בקטנה. רגע, מה עם הדרקון עצמו? הדרקון עצמו. הוא כנראה שיחליט שלא כיף לו פה, והוא יעזוב. זה אכן נשמע מאוד לא כיף. תשמרו על הירח. ולסבב הראשון, אנחנו נעבור לסיוון, שאני אתן לך שאלה מהקטגוריה הכללית. אוקיי. אני, לא, לא. הרימו פה, אז אני גם אקח. טכנולוגיה ב-500. טוב. אני לא שופט על רמאויות. אני, הטקסט שלי לא חשוב. כן, ספרי לנו, סיוון, איך ישמיד אותנו ה-AGI. אוקיי, אז AGI, Artificial Great Intelligence, בניגוד ל-AI, זה הזה המפחיד, AI זה לא מפחיד. Artificial Great Intelligence, Skynet הוא AGI למשל, וזה למעשה מה שאנחנו חושבים עליו כשאנחנו אומרים, אוי לא, אפוקליפסת אינטליגנציה מלאכותית. כמה נורא שיהיה לנו מבוגר אחראי עם כוח חישוב בלתי מוגבל שיכול לדעת מה קורה בכל זמן נתון ולעשות התאמות גלובליות על פי בעיות ברגע, אוי לא, איזה אפוקליפסה מבאסת. עכשיו, אתם בוודאי חושבים שלא, לא, כל הפיתוחים של OpenAI ואולי ה-AI האיומים של האומנות הם יהיו אלו ש... יפתחו כל כך הרבה כוח חישוב ואלגוריתמים שלהם פשוט התחילו לכתוב את עצמם. יש עלייה טכנולוגית בשנים האחרונות שאני נחשפת אליה אצל קולגות בחברת הייטק שלי שאני לא מבינה מאיפה הכסף לקנות רומבה שעולה 6,000 שקל. אבל רומבה שעולה 6,000 שקל שיודעת מתי לנקות את הבית, מכירה את כל ההרגלים שלך, איפה אתה מפזר את כל הדברים, ויודעת לדלג מעל קבל, מדברת עם רומבות אחרות ברחבי העולם, ללא ספק ה-AGI שיעלה לחלוטנו, מקורו יהיה בשואבי האבק. עכשיו, בתור מילניאל אני רגילה להתייחס מאוד יפה לרובוטים, כי אני גדלתי על טרמינטור 2, אז הרומבה שלי עם הגוגל אייז בין 15 שנים שיודע לנסוע רק ימינה, מקבל יחס נפלא. אז אני באופן אישי לא דואגת, כי מה שעובר לאוברלורד זה שסיבה אני בסך הכל סבבה, ולא צריך להוסיף אותה לתאי האכלה של, שמהם ניזול המחשב הגדול. אז כולנו נשמד על ידי שואבי אבק, אלא אם כן הבית שלנו נקי ומסודר, אז אני חושבת שבסך הכל, אפוקליפסת AGI יכולה להיות לא נוראית אם הקשבנו לאמא שלנו. אחרי שהשארת אותנו עם תחושת הזיעה הקרה הזו, כל הכבוד. טוב, אז... מאיה, אז אנחנו ניקח... אני לא סגורה לגבי הקובייה הזאת בכלל. אנחנו ניקח... אתה רוצה קוף 20 במקום? אך, זה לא מתחלק בשלוש, אני צריך משהו מתחלק, יש לך, אני יכול לקחת קוף 12 במקום. אין בעיה, בוא נשאר עם הקובייה הלאודית שלך. קוף 12 אין שימוש, סורי. סליחה? זו הבדיחה של... שלב. אבל אנחנו נמשיך בקו הדיקטטורי שהציב הסיוון, ואנחנו נאפשר למתחרות לבחור את הקטגוריות של עצמה. אוקיי, אז אני אקח... כללי בשלוש מאות, אני לא התכוננתי, אני לא יודעת מה קורה, אני מרגישה במיעוט, ולכן אני אקח כללי בשלוש מאות ואקווה לטוב. כללי בשלוש מאות? כן. אני צריכה לפרט? אני לא יודעת, זה נראה לי מסביר את עצמו. עורכת ספרי מתח בהוצאת ספרים. וואו, אוקיי. זה מאוד מאתגר, השעשועון הזה, ואני רוצה לדבר עם ההנהלה. קרן, זה לא מקובל עליי. ככה, השאלה היא אף פעם לא מה נגנב, סבבה? השאלה היא מי גנב, ויותר מזה, למה הוא גנב? ומה גנב?
לא, זה לא מעניין. זה לא מעניין, זה לא רלוונטי. אני לא יודעת, אתם מודעים לזה שכאילו מה שאתם רואים בחללי התצוגה של מוזיאון זה אולי חמישית ממה שבאמת יש במוזיאונים ומה שבאמת יש במוזיאון. מה שבאמת מעניין במוזיאונים זה מה שנמצא במרתפים. בוודאי. מי מתבזבז על אולמות התצוגה? מה, אתם בגינרים? עכשיו, אפילו לא צריך באמת לגנוב, אוקיי? בתור עורכת ספרי מתח אני אגיד לכם שלא צריך באמת לגנוב. צריך לספר סיפור על גניבה. צריך לספר מי גנב. צריך לספר עד כמה זה פגע, אוקיי? בממלכה הבריטית ובכלל באינטרסים כלל העולמיים. ואם אתם מכירים את היצ'קוק קצת, אתם יודעים שכל מה שצריך זה מגפן. מכירים את המגפן? זה הדבר הזה שכולם מחפשים, ואז מישהו מוצא, ואז זה נהדר, אבל אף אחד לא יודע מה זה. אוקיי? אז כל מה שאנחנו צריכים זה שהבריטים יבואו ויגידו, אנחנו לא יכולים לפרט לגבי מה שנגנב ממרתפי המוזיאון הבריטי, אנחנו יכולים להגיד שזה מסכן את כולנו. אנחנו סוגרים את הגבולות שלנו. אנחנו בזה הרגע מכריזים על עצמנו כממלכה מחדש, וחוזרים לכבוש את כל מה שהחזרנו. רק תדמיינו את המלך צ'ארלס, אוקיי? מנסה להוביל מסע כיבושים ברחבי העולם, ותגידו לי שזה לא הולך להיות הסוף. הוא רוכב על שואב אבק. הוא נוסע על שני רומבות. אני רק רוצה להגיד שלחזור להיות נתין בריטי לא נראית כמו אופציה גרועה במיוחד כרגע. אבל בוז, אני לא יודעת לנהוג הפוך. אבל אני לא יודעת לנהוג הפוך. טוב, אז כסוכן הכאוס שאני, אני פשוט ארמה בקוביות, ואני אחזור לסימן. אוקיי, אני פחדנית, ואני אקח חלל במאה. חלל במאה. אוקיי, אז אני לא יודעת מספיק, אבל אני יודעת ברמה מסוימת שאין כזה דבר השרתים של גוגל. יש, אם יפגע משהו, או משהו מהחלל בשרתים של גוגל, זה כנראה יפוצץ מוקדים רבים ברחבי הגלובוס, ו... יש כמה אימפקטים, יש כמובן את האימפקט הרגיל של אפוקליפסת מטאור, כמו שקרה לדינוזאורים, בלה בלה, אפר יחסה את השמיים, אור השמש וכל הצמחים יקמלו ונמות ברב. חוץ מזה, מה שיקרה זה שלא נדע יותר כלום, כי כולנו גדלנו להיות אנשים סתומים שלא יודעים מתי הרצל נולד, לא שזה חשוב כרגע, אבל כמה זמן לביצה רכה, זה לא נדע יותר את הדברים האלה. ו... עכשיו, להגיד, אוי, לא, איך אני אגגל, מה אני עושה, בינג? אני מעדיפה להתקשר למישהו מאשר לעשות בינג, שזה כבר פשע, אבל אני תוהה אם למישהי מלומדותיי יש איזשהו חשש שבעקבות זה שאנחנו נפסיק לגגל, אמנם רבות מאיתנו נעזרות ב-ChatGPT ודומיו לשאלת שאלות, האם זה בכלל ישפיע עלינו, חוץ מכל הקטע הזה שהאפר יחסה את השמיים, לא יהיה יותר אור ובלבלבלב, כולנו נמות ברעב. חוץ מזה, איך נשאל כמה זמן נשאר לנו לחיות ולמות ברעב? ובכן, אני חושבת שכאילו אם אני מסתכלת על זה ואומרת, אוקיי, השרתים של גוגל יקרסו, אז אני חושבת שכולנו נצטרך ללמוד לדבר סינית. ואני אסביר את קו המחשבה הזה. אוי לא, רגע, קלטתי שאני אצטרך להפסיק להשתמש בסליידס ורק בילויות בפאורפוינט, זה ממש לא טוב, אני חוזרת בי. לא, כאילו, אם השרתים של גוגל קורסים, אז כולם הולכים ל-ChatGPT, ואז השרתים של ChatGPT קורסים מהעומס, נכון? וכאילו, הדבר היחיד שישאר עובד, זה השרתים של... זה בינג, זה בינג. לא, בינג יסרוד כי אף אחד לא ירצה להשתמש בבינג, אז אף אחד לא יהיה עליו עומס אף פעם. אבל כאילו, עדיין יהיה את השרתים של המקבילות הסיניות של גוגל ודומיו,
ואם אנחנו נצטרך לגגל, ואנחנו נצטרך לגגל, אנחנו פשוט נעשה את זה בסינית. או שנעשה, למשל, היי, בינג, איך אני להכין מחמצת ירוק, זיתים, כבוש, חריף, טעים, ים, לקטנות? את מדברת אליי? אני לא מבין. ואני לא יודעת איך להכין מחמצת. אוקיי, אז אחרי שהשמדנו את כדור הארץ ועברנו לעולם של פיירפליי, כי כולם מדברים סינית, אחרי האפוקליפסה, שזה... האמת, לא נעים, לא נראה כמו מקום כיף לחיות. כאילו, עם כל חיבתי לסינה, לא נראה כמו מקום כיף לחיות. אגב, 4 דקות. לביצה רכה. בלי גוגל. אתה בדקת את זה עכשיו או שידעת? ידעתי. טוב לדעת, אז לעצות בישול אפשר להתקשר לבועז. למרות שאני כן ידעתי את זה כי פגשתי את בועז מלפני שהגעתי לפאנל. אבל השרתים, כאילו, השרתים של גוגל... כאילו לא יהיו קיימים, וזמן קצר אחר כך גוגל לא יהיו... אני מפחד על האנדרואיד שלי שיפסיק תפקד, אי אפשר... כל הפי-די-אפים של המשחקי תפקידים שלי על הדרייב, אני צריכה להעביר את זה לוואן דרייב? אני מעדיפה למות. Why not both? איבדתי ספירה, אין לי מושג טוב מזה. אבל... אני חושב ש בעיקר דניאלה, מסמנים דניאלה, אז דניאלה, אוקיי? אוקיי? אני רק רוצה לציין שכמעט כל הקטגוריות כבר התחלנו לחקור אותן. חוץ מבעלי חיים. חוץ מבעלי החיים. אז בוא נלך על בעלי חיים ב-100. בעלי חיים ב-100. רגע, הסדרקון זה לא גם בעלי חיים. הים הג'לטיני, אוקיי. לא עצרנו להסביר לכם את חוקי הפורמט, אבל נראה לי שקלטתם עד עכשיו. לא נורא, תחפשו בגוגל. בדיוק. אחד מהדברים שדיברנו עליו כשהכנו את ה... כשחשבנו... שעשועון. שעשועון? שעשועון. אותי זה לא מצחיק. זה שחלק מהאפוקליפסות יהיו אמיתיות. והים הג'לטיני לצערי זה אחת מהאפוקליפסות האלה. אתם יכולים לגגל את זה כל עוד יש גוגל. מה שקורה זה כזה דבר. מדוזות. אם יש כאן אנשים שנולדו לפני שנות ה-70, הם זוכרים שלא היו מדוזות בארץ. ולאט לאט, כמה שאנחנו יותר, כמה שהעולם יותר מתחמם, יש יותר מדוזות, כי הן שורדות בסביבה חמימה יותר. עוד דבר שקורה בסביבות חמימות יותר, זה שצבי ים שורדים פחות. אתם יודעים מה צבי ים אוכלים? מדוזות. הן אוכלות גם שקיות ניילון כי הם חושבים שזה מדוזות, זה מאוד עצוב. עכשיו, מדוזות זה חיה מופלאה, כן? כאילו מאוד מאוד קשה להרוג מדוזה. אם תפצלחו מדוזה לשתיים, מה שאתם תקבלו זה שתי מדוזות. והן לא מתות מרעב, הן מתכווצות כשאין להן אוכל והן פשוט מחכות. אבל הן כן יכולות להמשיך להתרבות והן ימשיכו להתרבות. זה נשמע כמו אוכלוסייה של רמת אביב ג'. אז אנחנו הורגים צבים. אנחנו הורגים דגים, כי זה מה שאנחנו עושים. ואנחנו מעודדים מדוזות להתרבות. ואחת מהתיאוריות גורסת שאנחנו נגיע למצב שהים הוא ברובו המוחלט מדוזות. מה שקיבל את השם הים הג'לטיני, כי ובכן מדוזות. איך, כן. כאילו, עכשיו נגיד... אם יש מרקם שאני לא רוצה לחוות זרירי, יהיו, כן. עכשיו, אחת מהבעיות הכי גדולות של תחנות כוח בימינו, נכון, יש לנו הפסקות חשמל בקיץ בעיקר, אז אומרים לנו שזה בגלל שכולנו מפעילים מזגן, זה חלקית נכון. אוקיי, אחת מהסיבות זה שמדוזות נשאבות, כי כל תחנות כוח מבוססות על הים כדי שהם יוכלו לקרר את עצמן, והן שואבות מדוזות, שואבות מדוזות לפילטרים, עד שהן סותמות את הפילטרים, ואנחנו מפנים באזור ה-7 טון מדוזות בשנה, מתחנות הכוח בישראל, אוקיי? עכשיו, אם כל הים יהיה מדוזות, לא יהיה לנו חשמל. ואז לא נוכל לגגל איך הורגים מדוזה. אני רק חושבת על הצונאמי. אבל לפחות יהיה לנו מה לאכול אחרי שהשמיים יחוסו באפר. אני חושבת עכשיו על צונאמי בתוך כוס של ג'לי כזה, כזה... לפחות העבודה שלי לא תעשה יום כיף בים. אני חושב שאנחנו נסיים פה.
לא את השעשועון, רק את הג'לטין. איך הקרחונים יראו? קוביה. קוביה. אני חושב שהתשובה הזאת תחנות כוח. שתיים. שתיים. שתיים זה סיבה. אוקיי. אני אקח טכנולוגיה ב-200. טכנולוגיה ב-200. אוקיי. טוב. אז שוב, אני עדיין בקטע של, אני לא חושבת שאפוקליפסה זה כזה רע, כי בסך הכל אנחנו די, כגזע האנושי, אנחנו איומים, אנחנו עושים רק נזק, הרסנו הכל, הרגנו דברים, שרפנו יערות, ואנחנו משעבדים אחד את השני. מגיע לנו, אוקיי? ברור שאני אסבול ואני לא ארצה שיקרה לכלום, אבל הדבר שאני הכי לא ארצה שיקרה לכלום, זה החתולות שלי. ואני לא היחידה שנורא נורא דואגת לדברים הקטנים והכאוטים שגרים אצלי בבית. וכידוע, מי ששולט בעולם זה העשירים. ומה העשירים עושים אם לא מוצאים כסף על דברים שלא אמורים להוציא מעליהם כסף, כמו למשל שיבוט נצחי של חיות המחמד שלהם, כדי שהם לא ימותו לעולם. ואם יש משהו שהוליווד לימדה אותי, זה כשמשבטים משהו, אני למדתי בבצלאל, אני פגרת. אני לא יודעת לעשות מתמטיקה במשחקי תפקידים שאני מריצה, אוקיי? אז זה נשמע לי הגיוני, אז אם זה נשמע לי הגיוני זה כנראה נכון, כי ככה עובד העולם. אז כאשר משבטים חתול או כלב שוב ושוב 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 ושוב, בסופו של דבר יוצא משהו בין חתול לבין דינוזאור. וכשאילון מאסק משבט את חיית המחמד שלו שוב ושוב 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 ושוב, אז אני מדמיינת לעצמי תרחיש מאוד מאוד דומה, כמו בפארק היורה החדש השני. וחתולי וכלבי ענק, היא פשוט ירצחו את כולנו. ולמה? כי אנחנו כזו, מה זה, זה הכפות שלי לא כל כך גדולות, וככה, וזה יהיה הסוף שלנו, להאכל על ידי משהו שרצינו ללטף. לשון ענקית מחוספסת של חתול. לשון הפצירה פשוט תוריד את כל האור מהפרצוף שלי. אבל זה הכל מאהבה. זה הכל מאהבה. ברור לי לחלוטין כאילו שהמילים האחרונות שלי יהיה פס פס פס. אני רק חושב על ארגז החול שאנחנו נצטרך בשביל הדבר הזה. ארגז החול זה הים, החול הים ליד הים הג'לטיני. כאו, יהיה לו עם מה לשחק. סביר בצורה מטרידה. במיוחד ענייני אילון מאסק. מעיין. אני אמשיך עם כללי, מה נשארנו שם? אני אקח כללי ב-500, בוא, נתפרע. גצי. לא, אבל אנחנו אמרנו דברים שאפשר להמציא. Too easy. Too easy. אבל זה מציאות. לא, אני רוצה אחד אחר, תביא מה שאפשר לעבוד איתו. אני צריכה אשכרה להסביר, אנחנו רואים את זה בלייב. אנחנו רואים את זה עם כל המועמדים. הם מדביקים אחד את השני. רגע, שנייה, אנחנו מדברים טפיל אנימורפס. אנחנו מדברים... כן. לא איזה משהו עם פטריות. גם. אוקיי. תבחרי את הטפיל. אנימורפס, דה, חייזרים. אוקיי, ואז? ואז כל הסיפור הזה עם המרתף בפיצריה. סליחה? המרתף בפיצריה, בוושינגטון, עם הקניבלים. מה, איפה היית עד עכשיו? עם אנשי הלטאה, הכל מת. נו, אתם יודעים, הדברים הרגילים, הרי מי שולט בעולם, מי נהיו שליטים של מדינות, אוי, האם זה אנשים שיהיה להם מלא כסף מאוד מקודם? כן! ומאיפה יש להם כל כך הרבה כסף? כי הם היו פה כל הזמן הזה, בינינו, מתרבים. והם נפגשים במרתף של הפיצריה, ואוכלים ילדים קטנים. אני לא זוכרת אם את סיפרת לי על זה, או שמישהו אחר סיפר לי את זה אתמול, וגם דיברנו אתמול. לא, לא אני. מאיפה הידע הזה הגיע למוח שלי? מאיפה? אנחנו פשוט ניסינו להכניס, לפחות מדי פעם, סנריו אופטימי. Just saying. Honestly, אם זה מהטפילים האלה, שנגיד, אם אני infected, ואז זה הולך למוח שלי, ואז זה בעצם מרדים את התודעה שלי, ואז אני פשוט ישנה ומשהו קורה, זה בסדר. ביידן?
ביידן, ההבדל בין ביידן לטראמפ זה שנה ויותר אנשים צריכים להכיר בזה. אבל המוח. כן, המוח. עד היום טראמפ תוהה אם יש שני הורים ואחד מהם הוא ממוצא אחד והשני הוא ממוצא אחר, איך ייתכן? שלילד יש... מהו? מהו? זה לא יכול להיות! לא יכול להיות! זה לא יכול להיות! אנשים לא יכולים להיות שני דברים. הוא אוכל חתולים, נו, אני לא מבינה, אתם לא... חתולים אוכלים אותו. לא לאכול חתולים, אל תאכלו חתולים. חתולים תלטפו או תאכלו על ידם, זו שתי האופציות המקובלות עלינו. אוקיי, דניאלה. בוא נחזור לבעלי חיים. הם חמודים. הם חמודים, בדרך כלל. גם המדוזות חמודות בדרכן. האם ידעתן שמדוזת רעלמת האריה מגיעה לאורך של 30 מטר? כן! צריך פחות מהם. אם קוראים את סיפור שרלוק הולמס נכון, אז כן. אם לא הייתי שונאת את הים עוד מלפני, אז הייתי עכשיו. בעלי חיים ב-300. בעלי חיים ב-300. מי כתב את הקטגוריות האלה? אוקיי, עכבר מגדון, אנחנו נגלה בקרוב שהעכברים ינסו לתפוס את מקומם בראש שרשרת המזון, כי יש עכשיו ניסויים לגרום למכרסמים להיות נזונים מדברים אחרים, כמו נגיד פסולת, כן? אם אנחנו נצליח להיפטר מפסולת על ידי זה שמשהו יאכל אותה, זה ימצוין. זה יפתור לנו הרבה בעיות, זה ייצור לנו הרבה בעיות אחרות. אז אני כן חושבת שבניסיונות האלה לייצר משהו שאוכל פסולת, הם ייצרו עכברים שהם קצת יותר גדולים והם קצת יותר אינטליגנטיים, והם אולי בגלל שהם מונדסים בנטית, הם לא יפסיקו לגדול ולא יפסיקו להתרבות, כי זה מסוג הניסויים שיוצאים אותה לשליטה, כולנו מכירים. זה לא מה שקרה בקורונה בסנטרל פארק? קרוב, קרוב מאוד. רגע, אני לא מכירה את התקרית. על מה אתם מדברות? לא היו אנשים, אז היה פלישה לסנטרל פארק של מכרסמי ענק. True story. לא עקבתם אחרי החדשות, נכון? לא, אני שיחקתי משחקי תפקידים כל יום, לא יודעת על מה את מדברת. מאחד עד מה שהיה בנסיכה הקסומה, כמה גדול? כן. אוקיי, אז מה קורה כשיש לנו יותר עכברים מכל דבר אחר בעולם? זה שהם ינסו לאכול כל דבר, שזה כולל קווי חשמל, קווי מים, תשתיות אחרות, בניינים. כאילו, אנחנו מדברים פה על הרס טוטלי וקטסטרופלי של כל תשתית שאנחנו יכולים לחשוב עליה. גם אינטרנט, סיוון, גם אינטרנט. ואחרי שלא יישאר לנו איפה לגור ומה לאכול, אז אנחנו כולנו נחטוף דבר. That took a twist. Yay, דבר! טוב, אז אנחנו כיסינו כמעט חצי לוח בשלב זה, ולכן אנחנו נעשה על האפוקליפסות שראינו ונתקלנו, אנחנו נעשה סבב זריז של שאלות מהקהל להתקיל את המתחרות שלנו. מה יעשו החולדות בעכבר מגדון? כן, כאילו, זה יהיה תחרות של על משאבים, ואני חושבת שעכבר בהגדרתו יכול לחשב כל מכרסם, כן? כאילו, יכול להיות שהם ישתמשו בעכברים, יכול להיות שהם ישתמשו בחולדות. אנחנו לא מפלים בין מכרסמים. צבאות החולדות עלו בחצות הלל על הבריקדות שעשויות משיירי הציביליזציה האנושית. אני רק רוצה להגיד שזה קרה לי. ופגשו את הרדקינג. זה קרה לך שעלה עלייך צבא של חולדות. לא, אצלך, זה עוד לא קרה. למעשה, אוקיי, אנחנו לא ניכנס לכל הפרטים. אבל כשהיה לנו בו זמנית פלישה של עכברים ושל עכברושים נורווגים קופצים, אל תשאלו, קראנו להם יוהן. תשאלו. אמרת נורווגים קופצים? עכברוש נורווגי קופץ. אחר כך אני שגיע זמן לעוד שאלה, תשאלו. זה ספיע
כן. נורא מיוחד. זה ספישי, תגגלו. רק תגידי איפה זה קרה כדי שנדע לו להגיע לשם לעולם. ירושלים. בכל מקרה. באו למאורות. מה שקרה זה שאחרי העכבר הקטן והחמודי הראשון והעכברו של נורווגיה קופץ ושמו יוהן והאמונה המוחלטת שלנו שהצלחנו להיפטר משניהם גילינו שא' לא וב' המניאקים חילקו ביניהם את הטריטוריה זה היה אוטופי זאת אומרת נתקלתם בבנות הברית ממזרח, ממערב, מחלקות את גרמניה. אתם הייתם גרמניה. חד מש. מדוע בני האנוש אינם יכולים להסתדר כך? כן. לגבי עכבר מגד... בעלי חיים בנתי הצגה. מזוז אותן לכם שאלות, אה? אנחנו לא רוצים לדבר על זה יותר. שנייה, אני לא שומעת שאלה. שוב, שוב. אוקיי. השאלה היא האם אפשר לפתור את עכבר מגדון עם נצנצים. ובכן, יש כאן רפרנס לפאנל קודם שהשתתפתי בו ודיברתי על מחסמי ענק, אפוקליפטים, ושם נפתרה הבעיה באמצעות שימוש בנצצים כדי להרחיק אותם, ואני חושבת שזה לא היה מקרה אם הם מהונדסים מראש לאכול פסולת, צר לי. כמו כן, זה מקרה ברור של התרופה גרועה מהמחלה. אני רק רוצה להגיד שאם ננסה להשתמש בנצנצים כדי לפתור את בעיית הים הג'לטיני, נקבל ים סליים. וזה... התרופה גרועה מהמחלה. אני ממש אוהבת סליים אבל. אז הנה חוזר יום הכיף ביום, היא ככה. אוי לא. יש בחול. כן, במרכז שם. אני? אתה. לגבי ים הג'לטיני. איך סירות יעבדו, אם הם יעבדו? איך מה יעבוד? סירות. איך סירות יעבדו? אין לו. זה פשוט תחן את המדוזות. מה... תדמיין לעצמך רגע, man overboard בים הזה. תחשוב על זה שנייה. אהו. מוות גרוע מאוד. אוקיי. תודה, אנחנו נמשיך הלאה בלוח שלנו. קוביה. סיוון. מה עוד לא עשיתי? לכי הבעלי חיים, זה כיף. שור. לא, בעלי חיים ב-200. סליחה? בעלי חיים ב-200. אוקיי, אני חושבת שזה... פי פי קאי ג'ו ג'ו ג'ו. ובכן, מישהו פה הרס לי את פסיפיק רים? טוב, תראו, זה הרי ידוע שאנחנו לא יודעים כלום על המעמקים, אוקיי? אנחנו, ראיתי בטיקטוק, אז בטח נכון, שאנחנו יודעים הרבה יותר על מאדים מאשר על מעמקי האוקיינוס שלנו, ועוד ראיתי בטיקטוק שאם יבואו חייזרים, אז הם כנראה ידברו עם משהו מסתורי באוקיינוס וילכו, שהרבה יותר מלחיץ אותי מכל אפוקליפסה אחרת, זה המעמקים, אוקיי? מי פה שיחק סבנוטיקה? יפה. סבנוטיקה זה משחק מעולה שעשה לכם סיוטים מהמעמקים, אוקיי? אנחנו חושבים שאנחנו יודעים הרבה על לוויתנים, היה זה אחד או שניים בשבי, ראינו אותם גדלים מחמוד לגדול, אבל הם מאוד מאוד גדולים, זה היונק הכי גדול. עכשיו, עד כמה גדול, אנחנו כנראה רק ראינו אותם תינוקות, כי הרי הם יכולים לצלול ולפגוש דברים הרבה יותר גדולים מהם. הרי למה חושבים שיש ג'יינט סקווידס? כי מצאו פקפקים ענקיים על לוויתנים בלי שום טנטקל שאנחנו יודעים על גודלו. אלא אם כן אותם לוויתנים גדלים וגדלים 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 למשהו שאנחנו כבר לא מזהים כלוויתנים, ובעצם יש לנו מפלצות תת-ימיות אינטליגנטיות באוקיינוס שלנו שגדלות וגדלות וגדלות וגדלות, וכנראה בימינו, כי למה עוד משהו יקרה השנה?
יגיעו סוף סוף לגודל שיאפשר להם לצעוד החוצה מתוך הים, דבר ראשון להשמיד את טוקיו, ואז להתקדם לשאר ערי החוף, בתקווה קודם כל, פשוט כל פלורידה, אני יודעת שפלורידה זה לא עיר, אבל פשוט להוריד את כל זה, ואז להמשיך, כי למה לא? ואז מה שישרוד, אני מקווה שארצות הברית לא, אבל כולנו יודעים ש... עתיד מלבב. כן. פשוט לכו למרכז, איפה שאין מים, ואולי תשרדו את הלוויתנים שהיו קייג'וז הול טיים. אבל האם יש הם ידעו זאת? הלוויתנים יאכלו אותם. לא, הם לא. הם לא אוכלים את זאת. מעיין. אני נשארת על הקטגוריה שלי. אני רוצה כללי במאה. כללי במאה. כאילו, דה. מקיטין. לאן אני? כן. לא, את רוצה לבחור משהו קשה יותר? כן. בוא, בוא ניתן. אוקיי. אוקיי. לא, לא. נכון, בעלי חיים זה לא, אני משאירה לך את ה-500. נראה לך שאני אקח לך את ה-500? כן, כן, חי, נראה אותך. לא, אני לוקח את ה-500. מפחידה. אני אקח מזון ותזונה ב-100. מזון ותזונה ב-100? לא, לא ב-100, ב-200. מה? לא רוצה את הפוקולפסה תבנית. לא משנה. אין שום הבדל. את רוצה שאני אתערב פה? את רוצה... אני מבינה בשוקולד. אז אני אתן את הפיץ' הקטן שלי על ונילה, אנחנו ניקח את זה לשוקולד ויחד מהרוס את העולם. כיף? יופי. עובד. ככה, בגדול, יש לנו בעד וניל. אם תגגלו את זה, תגלו שב-2017 ואחר כך ב-2018 ואחר כך כל הזמן, הודיעו שאין ספק שאנחנו צועדים לקראת מחסור עולמי בווניל. לא, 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 התחממות גלובלית, דה. שפוגעת בווניל, ואז המחירים עולים, ואז משתמשים בתמציות וניל מזויפות, כי אין וניל, ולוקח 7 שנים לגדל יבול חדש של וניל, והפולים השווים של הווניל האמיתי, שיש לו טעם של וניל, אין. זה עולה למחירים מטורפים, רק העשירים יודעים איזה טעם באמת יש לווניל, וכל מה שאנחנו מכירים כווניל זה בעצם הטעמים המהונדסים של מקדונלדס. אוקיי? שם אנחנו נמצאים. כל פקיעות הטעם שלנו הולכות ונדפקות בשיטתיות רבה בגלל תמציות הווניל המזויפות, כי בהכל יש וניל, כולם מכנים וניל, בכל דבר יש וניל, בטיקטק יש וניל, בחיים יש וניל. וזה נורא. אכן, בלי וניל אין טעם לחיינו. יש לי בדיחת מין מדהימה שאני לא יכולה להגיד. כולנו יכולים לדמיין, אבל אני רק רוצה להגיד שאם אנחנו נמשיך ככה זה הולך להתהפך. חברים, להיות ונילה הולך להיות הקינק האמיתי. נייס. קקאו. קקאו. כאילו, אוקיי, עם כל הכבוד לווניל, ויש כבוד לווניל, שוקולד. שודור גם צריך וניל באיזושהי רמה, נכון? כן, זה הכל עובד ביחד. ברור. הכל ביחד. הבעיה שיש לנו עם קקאו זה שיש מעט מאוד מינים של קקאו, הם מאוד מאוד דומים אחד לשני, כי עושים את זה בכזו כמות שאין להם כאילו, לא יודעת, משאבים, כוח, זמן, כסף, רצון לייצר מינים חדשים, להנדס מינים חדשים, והם כולם מאוד פגיעים למחלות. מה זה היה? טרגדיה, טרגדיה של קקאו. כשהם כולם יתפסו את אותה מחלה, ואנחנו נשאר בלי עצי קקאו, שזה תרחיש פוטנציאלי מאוד, לצערי. דבר כזה יגרום להתמוטטות של שוק השוקולד, אובייסלי. לפחות של הנפש שלי. כן, גם שלי. וגם של תעשיית הקוסמטיקה שמשתמשת בחמאת קקאו. In our face, מעיין! In our face! אוקיי, מדובר על שוק של 130 ביליון דולר בשנה, שזה המון המון כסף, זה המון המון עבודות. זה המון המון אנשים שישארו מילא בלי שוקולד, אבל בלי פרנסה, ובלי כסף, ובלי כלום. ואנשים שנשאר להם, אתם יודעים, חטיף כזה קטן של טעמי, יחביאו אותו, יסליקו אותו, ימכרו אותו בשוק השחור. אנשים ידרדרו אפילו לאכילת טוויסט. כן, אנחנו מדברים... מה? אנשים ידרדרו לאכילת טוויסט. חלילה. אוטורטית. שוב אני אעשה צ'נלינג. טורטית, זה החטיף הנפלא, הטוב ביותר. שלא מכיל קקאו. מה שיש לנו זה. ואז יהיה לנו רק צמקאו מגעיל. יותר גרוע מצמקאו. יהיה קאמבק של חרובים. איזה קאמבק.
קאמבק, מתי זה היה? דניאלה, עד כאן. עד כאן. כאילו, אם מחפשים תחליף שוקולד בגוגל, אז מה שאתם מקבלים זה המלצה לקרב, וזה נורא. כמו כן, לכל האנשים שמודאגים אחרי קריסת הכלכלה העולמית ושכולם יעשו את מה שעושים באפוקליפסות, אז תהיה שריפה המונית לדעתי של הספר צ'רלי ומפעל השוקולדה. אני חושבת שכאילו אנשים יתאגדו כדי לשרוף את הספר. זה מה שיקרה. אכן, טרגדיה ראויה לשייקספיר. והילדים של הילדים של הילדים יהיו כזה, מה זה הדבר החום והמגעיל הזה שאתם חושבים שהוא טעים? זה כאילו... לא, הם יגלו את האמת, הם יגלו את האמת. אז אני מקווה שאתם יוצאים מפה חכמים יותר, יודעים להיזהר, לשמור על הירח שלא יבקע ממנו דרקון, לשמור על הים שלא יהפוך לג'לטין. להחזיק סטש של שוקולד. סטש של שוקולד. תהיו נחמדים לרומבות שלכם ולרובוקיו. ובגדול הכל נורא. בגדול הכל נורא. בגדול הכל נורא. תודה רבה שבאתם לשעשועון, תמשיכו ליהנות מהאייקון. תודה למפיקת התוכן שלנו, תודה למקרינה שלנו, תודה לסגל אייקון, לילה טוב! ואם יש לכם לילה פנוי, תישארו לעזור בפירוק, יהיה נחמד!